שמי ניבה אלקין קורן, אני מלמדת כאן בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה ועומדת בראש המרכז לחקר סייבר משפט ומדיניות. המושב שלנו היום בערב יעסוק בנושא של תעמולת בחירות ברשתות חברתיות. הוא אמור היה להיות פוסט מורטום על הבחירות שהיו, כן? חשבנו שבאפריל 2019 סיימנו איתם, ואחרי זה שבספטמבר 2019 סיימנו איתם, ואני מקווה שבאמת סיימנו ולא צפוי לנו עוד סבב שנוכל לגזור לקחים מהסבבים הקודמים לקראתו. נמצא איתנו היום מי שכיהן כיושב ראש ועדת הבחירות בשתי מערכות הבחירות האלה, שופט בית המשפט העליון, השופט חנן מלצר. בתוך פחות משנה הוא צבר ניסיון בשתי מערכות בחירות, נדמה לי שאין לזה תקדים בעולם המערבי, בטח שלא במדינות דמוקרטיות שמתמודדות גם הם היום עם חלק מהאתגרים שאנחנו מתמודדים איתם בבחירות בכלל ואיומי הסייבר בבחירות בפרט. אנחנו מאוד שמחים שהצטרפת אלינו היום, אבל קודם אנחנו נשמע דברי ברכה קצרים מעורך הדין תמי אולמן, יושבת ראש מחוז חיפה בלשכת עורכי הדין, שהיא גם שותפה, כן, הלשכה ועד המחוז, מחוז חיפה של לשכת עורכי הדין, הם גם שותפים בארגון הכנס הזה, ותודה לכם גם על זה. תודה שדברי הפתיחה הם קצרים, אני לא הבטחתי להגיד דברי פתיחה קצרים. מה שכן, אני רואה באמת את כל השופטים יושבים כאן בשורה הראשונה, ואני גאה שאתם באתם לחיפה, תודה רבה לכם. חסר לי הנשיא שמגר, אני חייבת לומר באופן אישי, תודה רבה שבאתם, ואני רוצה להגיד תודה רבה גם על שיתוף הפעולה בין האוניברסיטה לבין לשכת עורכי הדין. אני חייבת להגיד לכם שאני הייתי צריכה היום לפתוח פאנל אחר, וביקשו ממני ברגע האחרון לפתוח את הפאנל הזה, אז אתם יודעים שעורך דין מבקשים ממנו לטעון פעם לצד הזה, פעם לצד הזה, אין לו שום בעיה, רק תגידו מראש מה אתם רוצים. בקשר למערכת הבחירות, אני חייבת לומר שפתחתי מיד את החוק לראות מה זה, כי אני לא מתעסקת בתחום הזה, ואני רואה שיש חוק בחירות דרכי תעמולה, תשי"ט 1959. בדקתי, לא שינו את החוק, אבל החיים השתנו, והחיים השתנו בכך שיש לנו אמצעי תקשורת, ובתקשורת אפשר לפרסם הכל בצורה גלויה, בצורה חסויה, ומסתבר שאנשים עוברים על החוק מדי יום, מדי שעה, מדי דקה. אותי מטריד שאנשים עוברים על החוק, מצד אחד לא משנים את החוק, לא מעדכנים אותו, ומאידך לא עושים שום דבר כנגד מפרי החוק. יבואו ויגידו לי, אנשים מפרסמים באופן אנונימי, אנחנו לא יודעים. אני חושבת שזוהי פשיטת רגל, פשיטת רגל של מוסר, פשיטת רגל של משטרה, כיוון שאם יש חוק, חייבים לבצע את החוק. לא יכול להיות שהחוק נרשם, נכתב, ואנשים עושים ככל עולה על רוחם. וכמו שאני קוראת על נושא של קריסת מערכת הבריאות, אני חוששת לקריסת מערכת הצדק, כיוון שאם אנשים יכולים לחשוב שמותר להם להפר את החוק בריש גלי, וזה לא אנשים רגילים, זה לא אנשי העמך, זה אנשים שבאמת רצים לבחירות, תומכים בבחירות, נבחרי ציבור, מפרים את החוק ברגל גסה. אז הבמה שלכם, לא שלי, תודה רבה. תודה רבה לעורכת הדין אולמן. דיברת על החשש מקריסת מערכת הצדק או מערכת שלטון החוק. אני חייבת להתחיל את המושב הזה באיזושהי נימה אישית. נדמה לי שהיום הזה שהוא ארוך, ותודה לכל מי שנשאר עד ארבו של היום, לפחות אותי מילה באיזשהו סוג של אופטימיות. יש משהו מרומם נפש בקהילה מקצועית שיש לה מחויבות ערכית למערכת שלטון החוק ולערכים שהיא מייצגת, שמתכנסת ליום כזה שדן בנושאים המקצועיים, ולא להבדיל ככה מההתלהמות
שבדרך בשנים האחרונות נדונה במערכת הצדק בשיח הציבורי, אז גם זה נדמה לי שאיזשהו סוג של תעודת כבוד לקהילה הזאת, ותודה לכל אחד ואחת מכם שהייתם חלק מזה היום. אנחנו נעסוק היום בנושא של הרשתות החברתיות, נושא טיפה פחות מרנין, בטח כשמדברים על שיח, ויש הרבה היבטים לשאלה של השיח וההסדרה של שיח ברשתות חברתיות, אבל הנושא שנעסוק בו היום הוא דווקא הנושא של תעמולת בחירות ברשתות חברתיות, וזה, כפי שאמרתי, נושא שמעסיק לא רק את ישראל, אלא מדינות ברחבי העולם, וזה מכיוון שתעמולת הבחירות, כשאני הייתי קטנה, הייתה בטלוויזיה או ברדיו, כן? שהיינו מצפים לראות מי הידוען שייצג מפלגה זו או אחרת, זאת הייתה שיחת היום. כמובן שהיום התעמולה הזאת מתבצעת באמצעות הרשתות החברתיות, פייסבוק, טוויטר, וואטסאפ, אינסטגרם, טלגרם, אס-אמסים, טיק טוק, אני מניחה שבעתיד הלא רחוק. והשאלה מה הם כללי המשחק ברשתות האלה היא שאלה שאין לנו עליה היום תשובה ברורה, לא רק בישראל, שכפי ששמענו, טרם עדכנה את חוק הבחירות דרכי תעמולה משנות ה-50, אלא גם במדינות אחרות. אנחנו ראינו את ארצות הברית מתמודדת עם משבר ב-2016, נוכח השימוש בזירת הסייבר להפצת ידיעות כוזבות ולמניפולציה על הבחירות. הדאגה הזאת ליוותה גם את מעצבי המדיניות בישראל לקראת הבחירות שלנו ב-2019, הדאגה לסכנות מחוץ וסכנות מבית. היה ברור גם ליושבי ראש ועדות הבחירות הקודמים, לדורותיהם למעשה, יושב פה השופט ג'ובראן, השופט רובינשטיין, התריעו, כן, התריעו על הארכאיות של החוק, על העובדה שחוק התעמולה לא מתאים למציאות של תעמולה ברשת ולמציאות של רשתות חברתיות. ישבה ועדת בייניש על המדוכה, נשיאת בית המשפט העליון, בדימוס השופטת דורית בייניש, שהמליצה לתקן את חוק התעמולה בחירות ולהתאים אותו למציאות המקוונת, כך שהוא יחול גם על המדיומים החדשים של הפצה ושיתוף בתוכן, ויטיל בין היתר חובה של שקיפות למשל על מי שמפיץ תעמולה ברשת, וזאת על מנת להבטיח עקרונות של שוויון ושקיפות ואחריותיות ביחס לאותם תכנים שמופצים ברשת. הוועדה גיבשה המלצות, ההמלצות הונחו על שולחן הכנסת, הייתה הצעת חוק. לפני פיזור הכנסת הודיע ראש הממשלה שההצעה איננה בשלה עדיין לחקיקה. ערב הבחירות נעשה ניסיון על ידי ועדת הבחירות לייצר איזשהו קונסנזוס, איזושהי אמנה בין המפלגות השונות, ככה שהם יסכימו לאיזשהם כללי משחק, מכיוון שהיה ברור לשותפים השונים שהדבר נחוץ, והייתה הסכמה מקיר לקיר כמעט בנוגע להחלת כללי המשחק, כללי הנורמות של החוק, בעיקר בנושא של שקיפות, גם על השיח ברשתות החברתיות, מקיר לקיר כמעט, למעט מפלגת השלטון שלא הצטרפה לכך. וכך למעשה אנחנו מתחילים את הסבב הראשון של הבחירות.
לא הסדר, בלי לדעת מהם כללי המשחק שיחולו על תעמולה ברשת, ובלי לדעת מי קובע את כללי המשחק האלה, האם תקבע אותם המדינה בחוק, או שמה נידרש להוראות החוזיות, או למה שמכונה כללי הקהילה בכל אחת מהרשתות החברתיות, שהן חברות גלובליות שפועלות בישראל, ולאו דווקא רואות עצמן מחויבות לחקיקה כאן. אז מצד אחד היעדר הסדר, מצד שני חשש גדול מהמניפולציה של הבחירות, וכך למעשה אנחנו מתחילים את בחירות מועד א', מוגשת עתירה של עורך הדין שחר בן מאיר נגד הליכוד, מוגשת ליושב ראש ועדת הבחירות, ומבקש ממך להורות לליכוד להימנע מפרסום תעמולת בחירות ברשת שאיננו מזוהה. אתה נותן החלטה דרמטית בתיק הזה, אולי תוכל לשתף אותנו ברקע להחלטה ובנימוקים שהביאו אותך להחליט כך. טוב, אז באמת מוגשת אליי עתירה, והעתירה אומרת בתחילה, היא אומרת שלמעשה היו המלצות של דוח ועדת בייניש, הם באו בפני ועדת חוקה, חוק ומשפט של הכנסת, הם עברו להכנה לקריאה ראשונה, כאשר ההמלצה של ועדת חוקה, חוק ומשפט הייתה לא לטפל בכל הדוח, אבל להכיל את ההוראות שהמליצו בוועדת בייניש לגבי דרכי תעמולה על הרשתות החברתיות, אבל אז עיכב מי שעיכב את המשך החקיקה, ופחות או יותר העתירה הייתה שמה שלא עשתה הכנסת ולא עשתה ועדת חוקה, חוק ומשפט, שאני אעשה בתור יושב ראש ועדת בחירות. ואז קבעתי את זה לדיון, כמובן בבחירות צריך הכל לעשות מהר, קבעתי את זה לדיון, ומה הליכוד טען? הליכוד ככה, בעת הדיון חלק מהמפלגות אמרו שהן מסכימות שאני אוציא צו מניעה, חלק השאירו את זה לשיקול דעת, מי שהתנגדה זה סיעת הליכוד, והיא אמרה, אנחנו לא מבינים איך יש לך סמכות להתערב, כאשר זה עלה בכנסת וזה נעצר בכנסת, אז תמתין עד שהכנסת תחליט לחוקק חוק, וגם בעתירה נאמר שלמעשה רוצים שאני אכיל את דוח ועדת בייניש על הרשתות החברתיות. אבל כמו שנאמר אצלנו במקורות, שכל דבר צריך מזל, אפילו ספר תורה שבהיכל, גמרנו את הטיעונים, זה נדחה לעיון, ואז כעבור יום או יומיים בכל בפרסומים, בפרסומי חוצות, הייתה מודעה שאולי אתם מכירים אותה או זוכרים אותה, הייתה מודעה כזו, מי החליט בבחירות, אתה או את הבוחרת, או, ונתנו תמונות של ארבעה עיתונאים, כרגע אני לא, עיתונאים מפורסמים שביקרו את הליכוד ואת ראש הממשלה בתמונות הללו, והמודעה הייתה אנונימית בכל פרסומי החוצות. אותה מודעה בדיוק פורסמה בכל הרשתות החברתיות. ואז בעת הדיון הייתה בעיה נוספת, שהעתירה הייתה לגמרי תיאורטית, כי לא היה שום דוגמה קונקרטית. וגם היא נוסחה בכיוון שבמעשה חקיקה, באמת במעשה שיפוטי, אני אבוא במקום הכנסת. ברגע שפורסמה המודעה הזאת, והיא הייתה מודעה גם בפרסומי חוצות, בשלטי חוצות, ואותה המודעה ברשתות החברתיות, ביקש העותר, וגם הצטרפו כידידי בית משפט גורמים נוספים מהמכון לדמוקרטיה, ועוד גורמים ביקשו לאור המודעה הזאת לתקן את העתירה ולהוציא צו מניעה. קיימתי עוד דיון בנושא הזה, וכמובן ביקשתי גם תגובה של היועץ המשפטי לממשלה, שעד אותו שלב תמיד אמר שזה רק עניין למחוקק.
ואז בעקבות המודעה הזאת, אז הוא רצה להרהר בדבר. כאשר מה הליכוד אמר אחרי הפרסום של המודעה, הוא אמר, מה שקרה שהעיתונאים איך אומרים, שמים אותם במוקד, מהר מאוד, כעבור יומיים או שלושה, גילו שמי שעומד מאחורי המודעה הזו זה הליכוד האנונימית, היא הייתה אנונימית. ואז הליכוד השיב שזה בטעות היה אנונימית, הייתה איזו אי הבנה, כמובן הם רצו לפרסם את זה בשמם, אבל זה התפספס להם, והם יתקנו את מודעות החוצות. מה קורה עם הפרסומים ברשתות החברתיות? זה הם אמרו, זה לא חל. אז אנחנו את המודעה נתקן, אבל ברשתות החברתיות נעשה מה שאנחנו רוצים, ואנחנו לא רוצים שזה יחול לרשתות החברתיות. הם לא אמרו בהכרח שהם ימשיכו את הפרסום הזה, אבל הם אמרו, בזה מותר לנו לעשות מה שאנחנו רוצים עד שלא יתוקן החוק. עשיתי דיון נוסף, ואז היועץ המשפטי לממשלה אמר שהוא מוכן לשנות מעמדתו ולהגיד שבמקרה שזה אותם מודעות, אז יש מקום לחשוב על זה ולהוציא צו מניעה. ואז בעקבות זה הוצאתי, זאת אומרת, עשיתי דיון, ובעקבות זה, אני אעשה את זה קצר כי אנחנו בלחץ של זמנים, הוצאתי צו מניעה וקבעתי שכל מודעה, כמו שיש הוראה ספציפית בחוק שפרסום חוצות צריך בזמן הבחירות לגלות מי עומד מאחוריו, מי יזם אותו, מי מפרסם אותו וכך הלאה, מאחר וזו אותה מודעה, אז זה יחול גם על הרשתות החברתיות, והרחבתי מעבר לעמדה של היועץ, שאם עושים פרסום אנונימי אבל הוא מקושר למפלגה, עושים את זה מטעם מפלגה, או על ידי מימון של מפלגה במישרין או בעקיפין, זה אסור. כמובן, כאן אני אומר לכם, יכלו לעתור לבגץ כנגד ההחלטה שלי, לכן גם עשיתי החלטה מאוד מנומקת ומבוססת, כי חששתי שיעתרו לבגץ כנגד ההחלטה. הליכוד החליט לא לעתור לבגץ וקיבל על עצמו את דין ההחלטה. עכשיו רק במילה, היו לי כמה נימוקים שם. הנימוק הראשון היה שזו דמוקרטיה מתגוננת והיא צריכה להתאים את עצמה למציאות המשתנה. שתיים, הלכתי על כיוון של פרשנות תכליתית, מצאתי סעיפים, איך אומרים, שיכולתי להיאחז בהם והרחבתי אותם ברעיון של פרשנות תכליתית. הדבר השלישי, הלכתי על חוק יסודות המשפט, ששם נאמר שכאשר אין תשובה בחקיקה או בפסיקה, אז אפשר ללכת להיקש, ואפשר אפילו ללכת למקורות המשפט העברי או העקרונות של המשפט העברי בעיקרון. אז כאן ההיקש היה ברור, הייתה אנלוגיה, כי זה לא רק היה דומה, זה היו אותן מודעות, ומצאתי אפילו, תתפלאו, מקורות במשפט העברי. כאילו ידעתי אם יגישו בגץ למה זה ילך, אז גם כיסיתי את עצמי מכל הזוויות. טוב, ואז אחרי ההחלטה הזו, אני כמה אומר לכם, אנחנו באכסניה אקדמית, יש לי חברים באקדמיה, אמרו החלטה יפה מאוד, אבל ילמדו אותה וכך הלאה, אבל היא לא ניתנת ליישום. היא לא ניתנת ליישום, זה סתם, זה רק ילמדו את זה באוניברסיטאות. מה שהם לא ידעו, וכאן אני אומר על התפקיד של ועדת בחירות מרכזית, ליושב ראש ועדת בחירות מרכזית יש עוד שתי פונקציות. אחת שהיא מקדמת דנא ואחת חדשה. הראשונה זה הוא כמו צ'רמן של הבורד בכל הנושא האדמיניסטרטיבי, ותבינו שעכשיו להפעיל מערכת בחירות מרגע שהיא מוכרזת, אז ביום הבחירות מופעלים על ידי ועדת הבחירות המרכזית 105,000 אנשים מועסקים על ידי ועדת הבחירות המרכזית. 45,000 במישרין וה-60,000 הנוספים זה בגלל שהיום גם נציגי המפלגות בכל ועדות הקלפי ממומנים על ידי המדינה או על ידי ועדת הבחירות, וצריך לבדוק שהנציגים באים ועובדים. אז בפועל מפעילים 105,000, תבינו, זה כאילו שמפעילים בערך 6 אוגדות, בלי לגלות סודות גדולים, זה בערך 6 אוגדות. אז והתפקיד של יושב ראש ועדת בחירות מרכזית בקונסטלציה הזאת הוא כמו צ'רמן של הבורד, זה ועדת הבחירות, ויש עוד אקזקוטיבה שמקצועית. אז זה דבר אחד. והדבר השני, שהוא היה ייחודי החל ממערכת הבחירות הראשונה ב-2019,
זה לנסות למנוע מה שקרה בכל מערכות הבחירות, או התוודאו לזה, יכול להיות שזה קרה קודם, אבל מהבחירות בארצות הברית ב-2016, וזה התערבות זרה, דרך הרשתות החברתיות. ופה הייתה גם פונקציה כזו שהיא לא הייתה בעבר, וכל, תבינו את הדילמה, הדילמה היא שכל גופי הביטחון שאמורים לעסוק בזה, כולם כפופים לראש הממשלה אצלנו, בארצות הברית לנשיא, והוא גם שחקן במשחק הזה. ואז, ובכלל, גופי הביטחון נזהרים מלהיכנס לעניינים מפלגתיים, אז למעשה, נקרא לזה, קיבלתי על עצמי או את האחריות, כי אם יהיה ברוך, מה שקרה לא רק בארצות הברית, גם במקומות אחרים בעולם, אז יגידו ש... ושוב, חברים טובים התחילו להגיד שזה באחריות של ועדת הבחירות, היה גם פיילוט שנעשה, הנשיאה בייני שהייתה ממלאת המקום, זאת אומרת, היא באה בנעליי בפיילוט, על הנושא, כן, בנושא הביטחוני. בקיצור, הייתי צריך לעסוק גם בזה, וזה לקח לי כ-25% מהזמן שלי, הפעילות הזו, לתאם את כל גורמי הביטחון. על זה אני כמובן לא אוכל לדבר, אבל מה שאני עכשיו רוצה להגיד אחרי ההחלטה, החברים הטובים באקדמיה, שאני חוזר לזה, אמרו, יופי של החלטה, אבל היא לא ניתנת לביצוע, הם שכחו את שתי הפונקציות הנוספות שלי. אז נתחיל רק את הנושא הביטחוני, על דעת כל גורמי הביטחון, אני קיבלתי רשות להוציא הודעה שכדי למנוע התערבות זרה, אז גורמי הביטחון מבקשים שהגורמים המקומיים לא יעשו פעילות אנונימית ברשת, כי זה מקשה עליהם בפעילויות לנטר פעילויות זרות. וקיבלתי את הרשות ופרסמתי את זה, זה דבר אחד. והדבר השני, וזה החשוב, אותם חברים טובים שאמרו ש... זה לא ניתן ליישום, לא ידעו שבמקביל התחלתי לנהל מסע ומתן עם פייסבוק. אני, פייסבוק בעקבות הפרשה של קיימברידג' אנליטיקה, הודיעו לקונגרס האמריקאי שהם יישמו את הלקחים מהפרשה הזאת, לא רק בארצות הברית אלא בכל העולם. ואז, שתבינו גם ב-2019, בערך חצי מהעולם המערבי או הקוואזי מערבי, הדמוקרטי הקוואזי מערבי, הלך לבחירות. ורק תיקחו את הודו כדוגמה, זה, אני לא רוצה לאפיין, אני אקרא לזה, העולם הדמוקרטי באופן כללי, זה כשלעצמו שביעית מהעולם. תיקחו את כל הבחירות לפרלמנט האירופי, זה כל מדינות אירופה, קחו את קנדה וכך הלאה. גם אנחנו היינו צריכים להיות בסוף, אבל אצלנו הקדימו את הבחירות לאפריל. ואז מאחר ופייסבוק הודיעו בקונגרס שהם יישמו את זה, אז ביקשתי מהם פגישה. הגיעו לכאן ראשי פייסבוק לפגישה הזאת, ואז אמרתי להם, תקשיבו, אתם הודעתם בקונגרס האמריקאי שאתם תיישמו את הלקחים. אז איך אתם מתכוונים ליישם את הלקחים בישראל בבחירות שלנו? ואנחנו היינו ראשונים ב-2019 שעשינו בחירות, ועיני כל העולם ממש היו נושאות אלינו על כל הבעיות חדשות אלה. אז פייסבוק, הם היו, איך אומרים, אתם מכירים את האמריקאים, הם הכינו הרבה תטלגים לקראת הפגישה, אבל הם אמרו לי, נגיד את זה בעדינות, הם לא היו כל כך, הם אמרו ככה, קודם כל אנחנו לא אשמים, אנחנו הכנו כל מיני לקחים, אבל אנחנו אשמים שהקדימו את הבחירות, אז בינתיים על ישראל יהיה לנו קשה להתארגן. זה בצד האדמיניסטרטיבי. ואז אמרתי להם, ומה יקרה אם אני אוציא צו? ברגע שאמרתי, מה יקרה, כי יש לי את הסמכות השיפוטית, שוב, אני לא יודע כמה אתם מכירים את האמריקאים, את הסנריו הזה ואת השאלה הזאת הם לא צפו, והיה אדום שתיקה, ואחרי כמה דקות הם אמרו לי, טוב, נחזור אליך פעם נוספת בעוד שבוע. כעבור שבוע הם חזרו אליי עם תשובה, יש להם נועל בארצות הברית, שזה נקרא נועל של הודעה והסרה, זה נקרא notice and take down, הם אמרו, אנחנו מוכנים להכיל את הנועל הזה גם על הפרסומים האנונימיים בישראל. אמרתי, זו התקדמות ניכרת, אבל זה עוד לא מספיק. למה זה לא מספיק? אמרתי, מה יקרה אם יפנו אליכם ולא תענו? אז הם אמרו, מה אתה רוצה? אמרתי, אז אפשר יהיה לערער בפניי, ואתם תצייתו לצווים. הפעם זה לא לקח שבוע ימים, כעבור 48 שעות הם הסכימו, ומאותו רגע, הדבר הזה עבד. אני רוצה להגיד לכם, גם ההתראה הביטחונית
וגם הנועל הזה, וכאן, מאותו רגע, לא רק שהם הסכימו, היה שיתוף פעולה טוב מאוד איתם, ומיד אחרי זה פניתי לגוגל, ואמרתי להם, תראו, עם פייסבוק הגעתי לסיכום, אז אני מציע לכם שתגיעו גם איתי אתם לסיכום, אחר כך פניתי לטוויטר וכך הלאה, הגעתי לסיכומים כמעט עם כולם, והדבר הזה גרם לכך, ועכשיו אני אומר לכם, אני לא רוצה להגיד בכמויות, אבל באחוזים, 70% מהפרסומת האנונימית ברשת לקראת הבחירות האלה ירדה, שזה היקף עצום, וב-30% האחרים טיפלו גורמים אחרים. אז, וגם אני לא רוצה מעבר לזה להגיד, אז ככה סגרנו את הפרשה הזו, והייתה כאן הצלחה. אני גם אומר לכם, בהתחלה הם לא היו כאלה חיוביים בתגובה, אבל זה עבד. זה עבד ו... נדמה לי שמנסים ללמוד את זה גם עכשיו במקומות אחרים, אבל הדרמות לא הסתיימו במועד א' של הבחירות, היה לנו גם מועד ב' של הבחירות, וגם כאן הייתה דרמה לא קטנה שהתחוללה סביב הצ'אטבוט של ראש הממשלה, מה שכונה הצ'אטבוט של ביבי, ושם אתה הוצאת צו, הוצא צו לראשונה, נדמה לי, בוודאי בישראל, אבל אני חושבת שאין לזה תקדים אך ורע בעולם, שהוצא צו לסגירת ערוץ התקשורת של ראש ממשלה מכהן ביום הבחירות, והוא הוצא נגד הצ'אטבוט של ביבי, ואני בשביל להסביר על מה מדובר ואיך זה התגלה, רק אני אומר את זה במשפט, למעשה פעלה מערכת שהופעלה בשמו של ראש הממשלה, והפעילה את קבוצת הפעילים, ציבור גדול ש... תורגת וסומן באמצעים כאלה ואחרים דרך הפעילות של הצ'אט, וקיבל הוראות ומסרים לפעילות שוטפת באופן ישיר מראש הממשלה. אפשר היה לענות לראש הממשלה, כן אדוני ראש הממשלה אני מוכן, יאללה אדוני ראש הממשלה אני מוכן לפעולה, והפעולות היו לתת טלפונים ופרטי קשר של חברים, לצאת ולשכנע אנשים וכדומה וכדומה. הצ'אטבוט הזה מפרסם בערב הבחירות סקרים, בניגוד לחוק התעמולה בחירות, דרכי תעמולה, ו... החוקרת ב... מהאקדמיים, באוניברסיטה הפתוחה מגלה שכך נעשה, זה הלא לא פורסם בציבור, זה פורסם במסגר רק לפעילים, אבל כן, המערכות שלה מראות שנעשה פרסום כזה, ושוב עורך דין שחר בן מאיר מגיש את העתירה, והפעם אתה נותן צו ממש שמורה לפייסבוק לפעול בדרך מסוימת, אולי תיתן לנו את הרקע להחלטה הזו. אז לפני שאני נותן את הרקע להחלטה, אני רוצה, כי במקרה, בנושאים הללו, כך זה יוצא ששתי השאלות הן מכוונות נגד הליכוד וראש הממשלה. אני רוצה לומר לכם שנתתי הרבה החלטות נגד מפלגות אחרות וראשיהן, וגם נגד כחול לבן. אז, ואם כבר מדברים על הרשתות החברתיות, ועל זה את לא שאלת אותי, אני אומר את זה למען האיזון, כי תקפו אותי אלה ואלה, וזאת אומרת שפחות או יותר הייתי בסדר. אבל אני רוצה לומר, למשל, גם היה ברשתות החברתיות, היה רץ סרטון שהראה את שלושת הרמטכ"לים שהם בכחול לבן, הסרטון נקרא 80 שנות ניסיון צבאי, והוא נתן כאילו אינדיקציה שכל רמטכ"ל מצטרף לכחול לבן, וזיהה פחות או יותר גם בסרטון פעילות צבאית, הירואית, עם כחול לבן. ומאחר ויש סעיף, זה קיים, שאסור לנחס פעילות של צה"ל במערכת הבחירות למועמד כזה או אחר, אני אסרתי על הדבר הזה, והם ציטו לדבר, והסרטון הזה ירד, הוא רץ איזה זמן. שוב, אחת הבעיות שישנן, שגם אני ראיתי דברים מהסוג הזה, בלי שיש לנו עתירה, אני לא יכול להתערב,
אני בהמלצות שלי שאני עוד צריך להגיש, אני אמליץ להקים איזו יחידת אכיפה קטנה, כי לפעמים יש דברים שממש אתה רואה שהם מרגיזים והם לא בסדר והם הפרה של החוק, אבל אין לך אמצעי לפעול. ואתה צריך בתחומים האלה לפעול רק כשיש לך בקשה לצו מניע. אבל זה אני מקדים את המאוחר. בכל מקרה, אז כמו שאני אומר לכם, היו גם תיקים אחרים שהמערכת הבחירות הזו או השתיהן, אבל בעיקר השנייה, היו מאוד סוערות. זה understatement להגיד. והיית צריך לפעול בנחישות, במהירות, כדי להכניס את זה למסגרת. אבל אני מחזירה אותך על הנקודה, רק בשביל לחדד, הנקודה ש... אני רוצה להחזיר אותך אליה, היא לשאלה של הצו כנגד רשת חברתית, שזה באמת, שזה נדמה לי לא היה, לא היה לזה תקדים במקרים אחרים. אז תראו, מה שקרה, זה היה במערכת הבחירות הזו, לא היה תקדים של צו נגד רשת חברתית, כפי שאמרתי לכם, בעקבות ההחלטה הקודמת שהייתה במערכת הבחירות הזאת, התפתחה מערכת יחסים טובה עם פייסבוק, צ'טבוט הזה קודם כל אני לא יודע אם כולם יודעים, צ'טבוט זה רשת שבאמצעות כלי מסוים של פייסבוק הוא מנהל דו שיח עם קהל האוהדים שלו או אלה שהם בתוך המערכת הזו. עכשיו שלושה ימים לפני הבחירות אסור לפרסם סקרים וכולם ציטו לזה. מה שקרה בצ'טבוק של ראש הממשלה, שהיו בו מאות אלפים, אם לא יותר, אנשים שהוא תקשר איתם, הופיע כאילו תוצאות של סקר, אני אומר כאילו, כי עוד רגע תבינו למה כאילו, שהסקר מראה שגוש הימין יפסיד, ולכן הוא קרא לכל מי שתומך בגוש הימין או בליכוד, שייצא ויצביע. עכשיו, אסור לפרסם סקרים שלושה ימים לפני הבחירות, ואז הגישו בקשה לצו מניעה, הגישו את הבקשה יום לפני, ערב יום הבחירות, והגישו את זה נגד הליכוד, זה היה מזוהה, זה היה נגד הליכוד, נגד ראש הממשלה ונגד פייסבוק. אני הוצאתי צו מניעה, ראיתי את הסרטון, הוצאתי צו מניעה הראי עד למחרת בשבע בבוקר, וביקשתי תגובה למחרת בשבע בבוקר ביום הבחירות. בשעה 8 בבוקר אני לא מקבל שום תגובה, והם ממשיכים לשדר את זה. ואז פייסבוק בצורה לא פורמלית, כי התפתחו קשרים על הפרוצדורה הזאת של notice and take down, הם מתקשרים למחלקה המשפטית, לראש המחלקה המשפטית שלי, ואומרים, נפלה טעות אצל השופט שהוא כלל גם אותנו בצו. אז והוא בא אליי ואנחנו מבקשים לתקן את הטעות סופר. אמרתי, אם יש לכם בקשה, תגישו בקשה בכתב. זה שפתחנו גם ערוץ כזה של notice and take down, זה היה בהחלטה הקודמת. עכשיו, אם יש לכם איזו בקשה, תגישו בקשה פורמלית, והם באמת הגישו בקשה פורמלית. והליכוד, כעבור שעה, הגיש גם תגובה. בתגובה היו שלוש טענות. אחת, טענה ראשונה הייתה, תראו, למעשה מה שפרסמנו זה לא סקר. זה אנחנו המצאנו את הסקר, זה פייק סקר. והאיסור הוא על סקר ולא על פייק סקר. זו טענה מספר אחת. ולכן האיסור לא חל. הטענה השנייה הייתה שבזה של הליכוד, הם באו ואמרו, זה הערוץ שלנו לתקשר עם כל האוהדים שלנו. ואין לנו אפשרות טכנית עכשיו לבודד ולהפריד את הפרסום האסור מהפרסום המותר. והטענה השלישית הייתה, אם לא תקבל את שתי הטענות הקודמות, אז אנחנו מקבלים על עצמנו בהכנעה שזה הפרה של החוק, אז תטיל עלינו קנס גדול, הם ככה כתבו, על ביזיון בית משפט, כי פקודת ביזיון בית המשפט חלה על זה, אנחנו מקבלים על עצמנו קנס גדול. ואז פייסבוק הגישו בקשה, שזה הייתה טעות סופר, ולחילופין, מה הם יכולים לעשות שהקליינט, כי זה כל הערוץ הזה הוא ערוץ משולם, אומר שאי אפשר להפריד את זה. ואז הוצאתי החלטה, שאם אי אפשר להפריד את זה, אז שיורידו את הכל.
שיורידו את... אם יש בתוך הפרסום משהו שאי אפשר להפריד אותו, את הלא חוקי מהחוקי, שיורידו את כל הערוץ. טוב, אחרי שניתנה החלטה כזאת, התחילה מאומת אלוהים. טוב, אני אגיד את זה בעדינות, תקפו אותי חזיתית ואישית, איך ביום הבחירות אני מוריד את כלי התקשורת של מפלגה עם זה, אבל ראו זה פלא, כעבור שעתיים נמצא הדרך לעשות את ההפרדה. ואז נמצא הדרך, ואז הודיעו שנמצא הדרך לעשות את ההפרדה, וביקשו שאני ארשה להעלות את זה. בינתיים, פייסבוק, זה הגיע עד הדרגים הכי גבוהים בפייסבוק, והודעתי שהם מודיעים שהם מצאו את הדרך להפריד, אז פייסבוק אמרו, עכשיו זה הגיע לדרגים כל כך גבוהים בפייסבוק בארצות הברית, שבלי החלטה כתובה, זה הכל ביום הבחירות, ואני צריך לדאוג להפעלה של 105,000 איש, הכל יהיה תקין, יש עוד דברים על הראש. וראש הממשלה מפרסם שאיזה חוצפה זה, שהוא היה מוכן לשלם כנס עצום, ואני הורדתי את כל הזה. בקיצור, עם כל המהומה, ניסחתי החלטה בשביל פייסבוק, שיכולים עכשיו, קודם דרשתי שתהיה התחייבות כזאת בכתובים, שעושים את ההפרדה, אחרי שהתקבלה ההתחייבות הזו, ניסחתי החלטה, אבל עכשיו, אמריקאים כמו אמריקאים, זה הלך לארצות הברית, תבינו גם לפרשי השעות, לימים נפגשתי עם ראשי פייסבוק בהזדמנות אחרת, אז הם אמרו לי שבגללי הם לא ישנו כמה לילות. בקיצור, הם אמרו, זה מותר לעלות בחזרה את הצ'אטבוט, והוא עלה, אבל כל התהליך הזה לקח 4-4.5 שעות. עכשיו, אני בכל אופן אקדים משהו אחד, שיש עכשיו בז גדול בארצות הברית, כי המודל הזה הגיע, וזה פעם ראשונה באמת שהיה דבר כזה, נוצר דבר כזה, זה הגיע עד מרק צוקרברג, והוא משיקולים שלו, גם בגלל הביקורת שיש בארצות הברית על מה שקרה בקיימברידג' אנליטיקה, וגם בגלל דברים אחרים, ויש גם מעומדת לנשיאות, פרופסור וורן, שאומרת שאם היא תיבחר אז היא תפרק את פייסבוק, מכל מיני שיקולים, הוא הודיע שהמודל שעבד פה בישראל, נתנו הודעה כזאת, הוא ייושם על ידי פייסבוק והם הולכים להקים בית דין בינלאומי פרטי. יש עם זה המון שאלות ובעיות, הם מינו כיועץ למרק צוקרברג, מי שיודע, פרופסור נוח פלדמן מהרווארד, שהוא אמור לתת לו את כל המבנה המשפטי. זה כמובן, חוץ מהסטייטמנט, שהוא יעשה את זה, זה כרגע בשלבי גיבוש, זה עוד ייקח זמן, אבל זה מה שכרגע קורה. אז תראו לפעמים החלטה אחת, איזה הדים היא עושה, ולא אוסיף. מכיוון שאנחנו עומדים לפני סיום וקצרים בזמן, יש עוד הרבה שאלות לשאול אותך, אבל אני אשאל אותך שאלה אחת לסיום. פייסבוק אולי מקימים את בית הדין שלהם שיעסוק וינהל את הבחירות, אבל כל עוד אנחנו מדינה ריבונית ופועלת באמצעות רשויות של אכיפת החוק שלנו, מה היית מייעץ ליושב ראש ועדת הבחירות הנכנס, בהנחה שלא נאלץ לנהל בחירות בקרוב, ובהנחה שזה לא יהיה אתה? טוב, אז קודם כל לגבי ההנחה הזאת, אני חושב שזה לא טוב שתהיה עכשיו מערכת בחירות שלישית, אבל בזה, שוב, זה לא אני אמור להחליט, אבל גם אם תהיה מערכת בחירות שלישית, זה באמת תקדים שאני ניהלתי שתי מערכות בחירות, לא היה כדבר הזה בעבר. צריך לדעת מתי לפרוש, ואני החלטתי שאני את המערכת הבחירות, גם אם זה יהיה, אני לא אנהל את מערכת הבחירות השלישית, אם תהיה. רק למען הדיוק, תדעו, אני ניהלתי לא רק שתי מערכות בחירות, ניהלתי למעשה שלוש, כי גם את כל מערכות הבחירות הקודמות, זאת אומרת, לרשויות המקומיות גם נפלו באותו זמן, אז כמו
השופט ג'ובראן שנמצא פה ונתן המון החלטות, גם הוא ניהל גם מערכת בחירות לכנסת וגם לרשויות המקומיות, ויש המון החלטות שלו ברשויות המקומיות. גם אני ישבתי גם במערכת בחירות לרשויות המקומיות, ויושבת כאן השופטת בייניש, היו, וכאן השופט תיאודור אור. לפעמים יוצא שגם יש לך גם מערכת בחירות לרשויות המקומיות, אז בפועל עסקתי בשלוש מערכות בחירות, אז זה מספיק. אז זה דבר אחד, אבל אני רוצה עוד להגיד משהו, אני לא שכחתי מה אני ממליץ באחריי, אני כבר אסיים. שתי נקודות, בדיוק היום התפרסם רעיון עם פרופסור ברק לגבי העיתונות וכך הלאה. תראו, הרשתות החברתיות מעוררות שאלות נוספות מעבר לשאלות שעלו היום בעיתונות, ותבינו, חופש הדיבור וחופש העיתונות למעשה מעורר, וזה אני רוצה מילה אחת להגיד במישור האקדמי, כי אנחנו באכסניה האקדמית, חופש הדיבור וחופש העיתונות הם למעשה עד היום, במובן הקלאסי, היו בהם שני צדדים. היה בהם את הדובר והיה בהם את השומע. העיתונות במידה מסוימת, יש לה היבט נוסף, אבל רשתות החברתיות ודאי הם גורם בתוך המערכת הזו. ולכן יש מאמר מאוד ידוע של פרופסור ג'ק בולקין מייל, שאמר שמעכשיו חופש הדיבור יש לו שלושה צדדים. זה המשמיע, השומע והרשתות החברתיות, שהם המשולש, הם הצד השלישי. זה הפך ממשהו דו צדדי לתלת צדדי. אז, ויש בזה הרבה, אני לא רוצה להיכנס לכל ההבחנות, יש בזה הרבה היגיון, מה נובע מזה. בחלק מהדברים זה פרופסור ברק ראה למרחוק לפני 10 שנים בעיתונות, או יותר, מתי שהוא נתן את הנאום הזה, היום הוא חזר על עיקרי הדברים, אבל לגבי הרשתות החברתיות, ובוודאי שזה תקף, לגבי העיתונות יש דברים יותר מסובכים, אני לא רוצה להיכנס לזה. עכשיו, מה אני מייעץ למי שייכנס לתפקיד שלי? אני מסיים אותו, hopefully, ב-15 בדצמבר אני צריך להוציא לקחים, ועוד יש לי 2-3 תיקים אני צריך לסיים אותם, ובזה אני hopefully מסיים את תפקידי עם ספר לקחים. דרך אגב, הלקח הראשון שלי יהיה, וזה אני מגלה לכם, שיתחילו ליישם את הלקחים של יושבי ראש ועדת הבחירות הקודמות. כי אם מסתכלים בחוברות הלקחים וההמלצות בפעמים הקודמות, כמעט אף המלצה לא התקיימה. ואז הם סומכים רק על היצירתיות של השופטים חדשים. עכשיו, מה תהיה ההמלצה שלי? קודם כל, שבהבדל מהגוף, נקרא לזה, שתי הרשויות האחרות שלא קוראות את ההמלצות, הוא, איך אומרים, יפנים וילך הלאה. כי במערכת הבחירות השנייה באו ואמרו לי, תיקח את זה על עצמך, למרות שזה מעמסה אדירה, אתם לא מבינים, יושבים, שוב, בשתי המערכות האלה, כמעט כל יום מ-8 עד 12 בלילה. זה פשוט לא יאומן, המעמסה שיש. ואז אמרו לי, תראה, המערכת השנייה, יהיה לך הרבה יותר קל. למה? כי אתה כבר מנוסה וזה יחזור על עצמו. והמסתבר שבכל מערכת בחירות יש את הייחודיות שלה. אז ההמלצה שלי תהיה, קודם כל, איך אומרים, תלמד את החומר ותתקדם לפי הנסיבות החדשות שיווצרו, זה לא יהיה יותר קל. והכי חשוב, תהיה אמיץ. כי לתפקיד הזה צריך אומץ. וכולם מבקרים אותך. ואמר פעם, בביקור בבית המשפט העליון, דווקא סקליה, שבדרך כלל לא הסכמתי ואני לא מסכים עם מה שהוא אמר, הוא אמר, מי שרוצה להיות שופט, שידע שהוא לא יהיה פופולרי. אז בזה אני יכול לסכם. זאת אומרת, תהיה אמיץ ותדע שהאומץ לא יביא לך פופולריות. תודה רבה. תודה. כנראה שבשביל להציל את הדמוקרטיה כולנו צריכים אומץ. אז תודה על פועלך ועל תובנותיך, ותודה לכם.